התשוקה זאת אש פנימית שחייבת לפרוץ. היא בוערת, ובאיזשהו שלב זה מתחיל לשרוף וזה חייב לצאת. זה רצון לחיות, לטרוף, לטעום, לדעת, להכיר. אני מסתכלת על עצמי במראה, אני מפסלת את עצמי החוצה, את החיבורים, את המתח בין האיברים. להוציא את זה החוצה זה לא להתבייש להגיד שזה חלק ממני. זה תהליך פנימי של ריפוי ביני ובין עצמי, ביני ובין הדמויות שבתוכי. רעיון מאוד אמורפי, שיש בו דמות. ואז זה מתחיל לרוץ בראש שלי בין חיות לאנשים, לתנוחות גוף, לאהבה, לבכי, והכל מתערבב יחד עד שיש תחושה שרוצה לצאת החוצה. יש תמיד את הרגע האקסטטי, שאני מוצאת את הדבר הקטן הזה שמאחד את הדמות הזאת. ואז אני יודעת שהיא שם הזאתי, ואז הדמעות של אושר. אני מניחה את הלב שלי בחוץ, אני לא פוחדת יותר.